השנה הזו גם יצרה הרבה מאוד פערים שאנחנו נצטרך להידרש להם באופן מיידי. אם זה הפערים בקרוא וכתוב לתלמידי כיתות ב' וג' בשנה הקרובה, אם זה הפגיעה בלימודי היסוד, אם זה האתגרים שיעמדו בפני התלמידים שיעלו לכיתה י"ב וכל ההכנה שלהם לבגרות, מה לעשות, קצת נפגעה והם מאוד מאוד חוששים. לכל זה אנחנו נצטרך לתת מענה באופן המיידי, לצד היבטים חברתיים ורגשיים שנפגעו מאוד מאוד בשנה האחרונה. אנחנו שומעים כל הזמן על הפערים הלימודיים, אבל אנחנו שוכחים שהילדים ישבו בבית מול מסך. חלקם אמרו במהלך השנה שכבר נמאס להם להיות קובייה על המסך, פגיעה באינטראקציה החברתית שלהם. על כל זה אנחנו נצטרך לגשר, ואת זה אנחנו נעשה באמצעות פעולות מדויקות שיופנו במיוחד לערוץ הרגשי והחברתי של הילדים. כי אני מניחה שכל מי שיושב כאן יודע שאם התלמידים לא פנויים רגשית ללמידה, הם לא ילמדו. זה בהיבטים המיידיים, אבל יש לנו גם משימות ארוכות טווח. הגיל הרך, מי שעקב אחר הפעילות שלי בכנסת בשש שנים האחרונות יודע שהנושא של מעונות היום הוא בנפשי. מעונות יום הן מסגרות חינוכיות לכל דבר ועניין, וכך צריך להתייחס אליהן. אז נכון שחוקקתי את חוק הפיקוח על מעונות היום וחוק המצלמות, אבל אמרתי לאורך כל הדרך, אלה רק היסודות הראשונים למהפכה שנדרשת כאן בגיל הרך. כמה מילים על חינוך. אם מסתכלים על מדינת ישראל ועל שכנותיה, רואים את אותה אדמה, את אותם משאבי טבע, את אותם מקורות מים, אבל שוני גדול בהתפתחות. את השוני הזה אפשר להסביר רק באמצעות דבר אחד, וזה האנשים. זו הסיבה שמדינת ישראל היא מדינה משגשגת, שההכנסה לנפש בה היא מעל 40 אלף דולר לשנה, ואצל שכנותינו כולם גם יחד, כפול שתיים, לא מגיעים למספרים האלה. כאשר מסתכלים מה המקור לכך שהאנשים מגיעים להישג הזה, יש למעשה רק שני מקורות עוצמה. האחד זה הבית, כל משפחה, ברוח המורשת והחינוך היהודי, הציוני והאחר, וההגעה למה שהגענו בסופו של דבר. התורה שמרה על עם ישראל, ועם ישראל שמר על התורה, והמשמעויות ברורות גם בהקשר לחינוך. אבל הדבר השני, שיש לו חשיבות מכרעת בעיניי, הוא מערכת החינוך. ואני אומר את זה לזכותם של אלו שקדמו לי, השרים, המנכ"לים, אבל בראש ובראשונה המנהלים, המורים והתלמידים.